נציבי יום, יונתן בן זהבה, בריאות הנפש והגוף, גמילה מתרופות פסיכיאטריות, פרנסה, שתתאים לצרכיו. יזכה לרב שיכוונו, זיווג הגון מן השמיים, ויזכה ללמוד בישיבה. בסייעתא דשמיא, מבקשים הקדוש ברוך הוא מאוצר מתנות חינם, נס לרפואה שלמה ליוסף בן מרסל, ברמה חבריו שעשה גידיו, אין נא רפאנא לו, אל נא רפאנא לו, ושהמחלה תעבור למלכת אנגליה יימח שמה וכל הסוגדים לה, אמן. אנחנו נמצאים עכשיו בחלק ג' גאולתן של ישראל. ואנחנו בטעם האחד עשר. אחד מיסודות כללי הבריאה הוא שהנהגת הבורא איתנו מידה כנגד מידה. הגמרא בסוטה ח' אומרת מידה כנגד מידה לא בטלה. איך שאדם מתנהג לזולתו, כך מתנהגים עמו מן השמיים. אם מתנהג בחסד ורחמים, כך התנהגו עמו. וזה רמוז בפסוק בתהילים קוף קף א', אדוני צלילך. כפי שהצל מתנהג ועושה את כל מה שהאדם עושה. כך השם, כביכול הוא כמו הצל, ומתנהג בדיוק איך שאתה מתנהג. זה רמוז בפסוק, ודיבר אדוני אל משה פנים אל פנים, כאשר ידבר איש אל רעהו. כלומר, השם מתנהג עם האדם כפי שהוא נוהג עם רעהו, כאשר ידבר איש אל רעהו. ולכן משה רבנו, שהיה אוהבן של ישראל, להתנהג עמם באחווה ורעות, זכה שהשם ידבר עמו פנים אל פנים. וכל זאת בזכות שהיה אוהבן של ישראל. זאת אומרת, הוא לא הפנה עורף לאף אחד, תמיד דיבר פנים אל פנים אל בני האדם. זה רק מי שאוהב יכול להסתכל בפנים של השני. מי שלא אוהב לא מסתכל בפנים שלו, לא יכול להסתכל. לא יכול אפילו להזכיר את שמו. אז הקדוש ברוך הוא דיבר איתו פנים על פנים, כאשר ידבר איש אל רעהו. רמז. כמו שמדבר איש אל רעהו פנים אל פנים, ככה השם דיבר איתו פנים אל פנים, מידה כנגד מידה. כותב בעל שומר אמונים, זכותו תגן עלינו אמן, מי שנותן צדקה לכל הצריך, ואינו מדקדק אם הוא הגון, לא הגון, גם השם אינו בודק אחריו, ונותן לו כל מה שהוא צריך ברוחניות ובגשמיות, אפילו כאשר אינו הגון ואינו ראוי לכך על פי מעשיו. זה מדובר כשאתה לא יודע. אל תחפש לבדוק כן ולא. נתת, נתת. אם הוא אוכל נבלות וטרפות, לא נותנים. אם הוא לוקח את זה לסמים או למשקאות חריפים, לא נותנים. זה יודעים. אבל אל תדקדק, כאילו אם אתה עכשיו רואה בן אדם, אתה לא יודע בדיוק מה טיבו, אל תדקדק. על פי זה מבאר הרב הקדוש רבי זושא מאניפולי, זכותו תגן עלינו אמן, את מאמר חכמים זיכרונם ברכה על הפסוקים, על הפסוק, ויהיו מוכשלים לפניך בעת הפכה, עשה בהם. ויהיו מוכשלים לפניך בעת הפכה, עשה בהם. זה, הסתכלתי בפסוקים, הוא מפרש משהו, המפרשים הפשטנים שהם על הפסוקים, ירמיה כלל 18 כללות את ישראל, למה הם חיפשו להמית אותו? לא רצו לקבל את התוכחות שלו והכל, למרות שהוא היטיב איתם ואמר להם דברים, ולמרות שהוא אמר להם גם אחר כך מראש מה יהיה איתם וזה, אחר כך הם בחו כשהוא ליווה אותם ואל תעזוב אותנו. אבל יש דברים קשים, ופה הוא אומר עכשיו, אמר ירמיה לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אפילו בשעה שהם כובשים את יצרם, ומבקשים לעשות צדקה, אך שילם בבני אדם שאינם מהוגנים.
זאת אומרת, אלה שיבואו לבקש מהם צדקה, יהיו אנשים לא הגונים, ואז לא עולה לו אפילו הצדקה. אם אדם איבד צדקה, נפל לו מהכיס ומישהו הרים, נחשב לו צדקה. אפילו שלא התכוון לתת. אבל כאלה שהם אינם מהוגנים, לא עולה לו צדקה. לכאורה הוא שואל, איך ירמיה הנביא, אוהב ישראל, יבקש מהשם, שיכשיל את ישראל שיתנו צדקה לעניים לא הגונים, ולא יזכו לעולם לעשות תשובה, כי הצדקה מצילה ממוות גם, וישארו בלי תיקוני נפשם חלילה. אלא הביאור כך, כך הוא אומר, מפני שבמידה שאדם מודד בה מודדים לו, ואם אדם נותן צדקה רק לעניים הגונים, אז גם בשעה שיש עליו דינים ומקטרגים חס ושלום, בשמיים מדקדקים אחריו בודקים, גם כן אם הוא ראוי, אתה הגון או לא הגון? לא הגון, לא צריך, לא תקבל, אין הנחות. לכן כשראה ירמיה הנביא שיש לעם ישראל עוונות רבים, וראה את גודל הקטרוג, גודל הקטרוג ששלם בשמיים, ביקש הקדוש ברוך הוא ימציא להם דווקא עניים אינם הגונים, ואז אם הם לא ידקדקו ויתנו צדקה לעניים אלו, גם בשמיים יקבלו את התשובה שלהם, אפילו שהם לא הגונים. ואז יפעל המידה כנגד מידה. זה רבי זושא מאניפולי. הגאון הצדיק, רבי צדוק הכהן מלובלין, זכותו תגן עלינו אמן. פנה אליו יהודי בראש השנה לפני תקיעת שופר. וביקש ממנו להשיח את צרתו הקשה לפניו. שעה ארוכה גולל היהודי את צרתו לפני הצדיק. רק אחר כך נכנס הצדיק לתקיעת שופר. כל הבית כנסת מפוצץ, מחכים, הרב יצא לדבר עם אחד שיש לו איזה צרה, שעה ארוכה, לא שעה זמן קצר, שעה ארוכה. לאחר התפילה הוא הסביר לתלמידים, ברגע הראשון חשבתי לדחות אותו למחר, אחר כך חשבתי לעצמי, אם אני אדחה אותו למחר, גם כשאני אבקש מהשם יתברך שישמע תפילתי בראש השנה, יגיד לי, תמתין לי מחר. הוא לא יקבל את התפילה שלי ואת התחינות. אז זאת אומרת, הוא בחן את הדברים במידה כנגד מידה. זה קנה מידה. יש לקדוש ברוך הוא מקם. מידה כנגד מידה. והוא בוחן, מסתכל, בדיוק איך אתם מתנהגים. לפי זה הוא משלם ומחזיר. בית המקדש היה המקום שבו הייתה התגלות השכינה לעם ישראל, ובו הראה השם את אהבתו הגדולה לעם ישראל, על ידי שבו התכפרו כל העוונות של ישראל, ועל ידי כל הניסים הגדולים שהיו שם. לכן כאשר ישראל באותו דור התנהגו באהבה ואחדות, איש עם רעהו, כאשר לא התנהגו באהבה ואחדות איש עם רעהו, והיו שונאים זה את זה, ומילא התנהג איתם הקדוש ברוך הוא אותו דבר, מידה כנגד מידה. ולכן הפסיקה את גלות השכינה בבית המקדש, ונחרב בית מקדשנו ותפארתנו. אז רואים שזה מסיבה של מידה כנגד מידה. טעם 12, טעם 12, בית המקדש, מקום השראת השכינה לעם ישראל, ככתוב בתהילים קוף למד בית, עד אמצא מקום לאדוני משכנות לאוויר יעקב. עיקר השראת השכינה כשעם ישראל מאוחדים באהבה ושלום. ככתוב בדברים למד ג' ה', באים וישורון מלך בהתאסף
ראשי העם יחד שבטי ישראל. פרשו חכמים זיכרונם לברכה בספר למד ג', כאשר מתאספים כל ישראל יחד ויש שלום ביניהם, השם שהוא המלך נמצא עמם. ויהי בישורון מלך, מתי? בתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל. אבל כאשר יש מחלוקת ביניהם, אין שכינה שורה. רבי נתן, זכותו תגן עלינו, אומר, הטעם לכך הוא מפני שאור השכינה גדול ועצום מאוד, ולא יכולים להכילו ולקבלו, אלא כשכולם מתאספים יחד בשלום ואחדות. ואז מתחלק האור בין כל ישראל. לכן השכינה שורה דווקא כשישראל באחדות ושלום. וזה עתה, כשלא היה שלום באחדות בין ישראל, נחרב הבית ופסקה שרת השכינה מישראל. כי אין להם כלים להכיל ולקבל הערת שכינה. ולכן הסתלקה השכינה מביניהם ונחרב הבית, ועל ידי שישובו כל ישראל והתאחדו יחד באהבה ושלום, תשוב השכינה לשכון בישראל ויבנה בית מקדשנו במהרה בימינו אמן. אז מה זה אומר כשאומרים אם יש 10 שכינה שרויה ביניהם, ואם יש 5, ואם יש 3, ואם יש 2, ואפילו ביחד? זה באופן יחסי מאוד קטן קטן. אבל לא הערת שכינה במלואה כמו שהיה בזמן שהיה בית המקדש. הטעם ה-13, הריף בפירושו על עין יעקב באר דברי חכמים ביומה פי וב. עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מחפר. כל עוד לא פייס את חברו שהוא פגע בו, לא מחפר כלל, אפילו על מה שחטא בין אדם למקום. וכך כתב גם הגאון רבי חיים פלאג'י, והחידה חלק על כך. אז יש מי שאומרים שאין כפרה בכלל, יום הכיפורים לא מועיל למי שלא פייס את מי שפגע בהם. ולכן כל הכפרה ביום הכיפורים תלויה בתיקון חטא שנאת חינם ומחלוקת שבינו לבין חברו. ועל פי זה אפשר לבאר שכיוון שבאותה שנה שנחרב הבית לא תקנו את חטא שנאת חינם ולא פייסו איש את חברו לפני יום הכיפורים, לכן לא התכפרו עוונות ונחרב הבית. ועד עכשיו הוא לא נבנה, כי גם ביום הכיפורים הזה והקודם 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 לא פייסו אחד את השני, וממילא לא בונים את המקדש. וממילא לפי זה גם לא התכפרו להם שום עוונות. לפי הריב, ולפי רבי חיים פלאג'י ועוד. טעם 14, שאנו מתבוננים בסיבת ירידת ישראל למצרים, לכאורה קשה מאוד. מדוע כאשר עם ישראל היו בגלות מצרים, ומשה רבנו ראה שני יהודים מכים אחד את רעהו, אמר משה, אכן נודע הדבר. ומה פרשו חכמים זכרונם לברכה? עכשיו נודע לי הדבר שהייתי תמה מאוד. מה חטאו ישראל יותר מכל האומות שנגזרה עליהם גלות כזאת במצרים? אבל עכשיו, כשאני רואה שהם רבים ומתקוטטים אחד עם חברו, אני רואה שהם ראויים לכך. קטטה לריב, לפגוע אחד בשני, תארו לכם עד כדי כך. אם אחד פוגע בחברו מול רבו, אין לו חלק לעולם הבא. אתם שומעים דבר כזה? ולכאורה זה תמוע מאוד, כי אומות העולם מלאים קטטות, מלאים מריבות, דקירות. אומרים שמי שרוצה השתלת כליה, או ריאות, או לבבות,
ילך אצל הגויים אחרי שיש להם הגים שלהם, אז ילך לשם, למה הם הולכים לברים, שותים, דוקרים אחת את השני, ואז יש הרבה ספרים. זה התוצאות. עכשיו אומרים שהיום משחק כדורגל, ובקטטה שהייתה רצחו 18 אנשים של כדור. אבל רבי נתן בהלכות חובל בחברו ג' אומר שהטעם לכך הוא מפני שעם ישראל הם העם הנבחר, בשבילם ולמענם ברא הקדוש ברוך הוא כל העולם, לכן כל הכבוד והגדולה שייכת רק להם. ככתוב, לכבודי ברתיב יצרתיב אף עשיתיב. עם ישראל הם המטרה והתכלית של כל הבריאה כולה, לכן כבוד השם מלובש בהם, ולכן כל המכבד את ישראל מכבד כביכול את הקדוש ברוך הוא. וכיוון שכל הגדולה והכבוד בעולם שייך לעם ישראל, העם הנבחר, לכן כאשר יהודי פוגע בכבוד חברו, הוא מפיל את כל הכבוד של הקדוש ברוך הוא המלובש בחברו לגלות ולקליפות שהם אומות העולם, ועל ידי כך כל הכבוד מגיע לאומות העולם, והם לוקחים אותו, ובעזרת הכבוד שהם קיבלו, הם שולטים על עם ישראל. לכן, אפילו כאשר יהודי אחד פוגע בכבוד חברו בקטטה ומריבה, הוא פוגם בכבוד השם המלובש באותו יהודי, הוא מפיל את הכבוד לגלות ולאומות העולם, וכל עם ישראל סובלים בגלות אצל האומות. זה הטעם שעוון שנאת חינם ומחלוקת כה חמור במרום, ועל ידו פוגם בכבוד השם המלובש בכל יהודי ויהודי, ועל ידי כך שולטים אומות העולם על ישראל. אבל אם מכבדים ישראל אחד את חברו, מעלים את כבוד השם הקליפות ומאומות העולם, ועל ידי כך הכבוד חוזר לעם ישראל, וזוכים להיגאל מגלותם. ואם בן אדם אומר, בוא'נה, זה מוגזם, מה, אם אחד רם עם חברו, אז גמרנו, בגלל זה כל עם ישראל כנסו לגלות? כנראה שכחתם את מה שאמרנו בהתחלה, שמשה רבנו תמה. למה דווקא עם ישראל בגלות, במצרים, באומות העולם, מה, הם לא מתקוטטים? הוא אמר, אכן נודע הדבר. ממה נודע לו? הוא ראה שניים מתקוטטים, שני יהודים, זה הכל. שני אחים, נתן ואבירם. אתם שומעים? טעם 15. טעם נוסף לחומרת עוון שנאת חינם, על פי דברי בעל התניא פרק למד ב'. עם ישראל בשורשם, מתחת כיסא הכבוד, הם נשמה אחת גדולה. לכן מצד עם ישראל הם תמיד מאוחדים יחד ללא שום פירוד למעלה. רק מצד הגופות כל ישראל נפרדים לגמרי אחד מחברו. כאשר אדם מחשיב את נשמתו לעיקר, בעיקר עיסוקו זה בתורה ומצוות ומעשים טובים, אז גופו תפל לנשמה, והנשמה היא העיקר אצלו. עכשיו הוא יכול לזכות למידת אהבת ישראל בלי שום תורה, כי מצד הנשמה שלו, הרי הוא עם כל ישראל נשמה אחת. מצד הגופים נפרדים. אז אם אתה מחובר לגוף, אז אתה רוצה אתה לאכול את העוגה, אתה רוצה שיתנו לך, אתה רוצה כסף, אתה רוצה, אתה רוצה, אתה רוצה, הגוף. אבל מצד הנשמה, אם אתה מחובר לרוחניות, אז אתה מחובר לכל הנשמות כולם. אבל אם אדם עושה את גופו העיקר, והוא נוטה אחרי החומר העכור ותאוות העולם, כיוון שמצד הגוף כל אחד נפרד לגמרי מחברו, קשה להתאחד, ולא יכול להגיע לאהבה אמיתית.
כי במעשים ובפעולות שהוא נוטה אחר החומר והגוף, הוא יוצר פירוד וחילוק מחברו. לכן אמר הלל הזקן לגר שבא להתגייר ורצה ללמוד תורה על רגל אחת. אמר לו, ואהבת לרעך כמוך, בסגנון אחר, מה ששנוי עליך לא תעשה לחברך, זה כלל גדול שעליו עומדת התורה כולה. כי עיקר העבודה של האדם בעולם הזה להגביר את הנפש על הגוף, ועל ידי זה נדבקים בשם באמת וזוכים לאהבת ישראל. ובזה מתגברים על תאוות העולם שהן באות מצד הגוף. אבל אם אדם נכשל בשנאת חינם, מופרד מחברו ומגביר את האחיזה של החומר האחור על נשמתו ומתרחק מן הבורא. וזה הטעם שכתבו ביום התת, שקולה שנאת חינם, כמו שלוש עבירות החמורות ביותר בתורה, כי היא מרחיקה את האדם מן הבורא, ונוצר פירוד גדול מן נשמתו של האדם, והוא מתנתק משורשו, ששם כל עם ישראל יחדיו, ונופל לחומר עכור, תאוות עולם המדומות, ששם כל ישראל נפרדים זה מזה. ולכן בזמן בית שני, שנכשלו ישראל בשנאת חינם, זה היה סימן ועוד שהם רחוקים מהשם יתברך. והתגברה עליהם אחיזת החומר העכור על ידי נטייה אחר תאוות העולם הזה. כי הסימן הגדול לכך היה הפירוד הגדול ששרר ביניהם, והיווה סימן גדול ביותר על ריחוקם הגדול מהנשמה ומהשורש, ששם כולם אחד, ושקעו בזוהמת הבלי עולם הזה בהתגברות החומר האחור. לכן בשנאת חינם בלבד נחרב הבית. כי סימן היה בכך שהתגברו על עם ישראל תאוות העולם עד שנפלו לעוון שנאת חינם. הרי מסופר שאפילו השרים היו יושבים בסעודות כולם ביחד ושותים, אבל דוקרים אחד את השני, כל אחד דוקר את השני, מה שקרו היום סטלבט. לא, סתם אני צוחק, לא, אל תיקח את זה ברצינות, לא, ודוקרים. והיה בכך אות על הריחוק מהשם יתברך, ושקעו בחומר העכור, והתרחקו מנשמתם. לכן, לא יכלו לקבל את ההערה הגדולה של בית המקדש, שזה דווקא באחדות ושלום, ולכן חרב בית המקדש. על פי זה, מבאר רבי נתן, זכותו תגן עלינו אמן, מה הטעם שגזרו חכמים לצום ארבעה צומות בכל שנה על חורבן בית המקדש? על פי המבואר בליקוטי מוהר"ן, שסגולת התענית היא לבטל את המחלוקות ולעשות שלום בינו לבין חברו. כי ביום צום החומר של האדם נכנע כשממעטים באכילה, ואז מתגבר אור הנשמה של כל עם ישראל, וממילא נמשכת הערת שלום בעם ישראל. כולם שווים, אין אחד אוכל יותר, אחד פחות, כולם באותו מצב. ומפני כך, כאשר נחרב בית המקדש בעוון שנאת חינם, שזה נגרם מתגברות החומר על הנשמה של עם ישראל, וזה הפריד ביניהם, גזרו חכמים ארבע צומות לאבילות על החורבן. עוד סיכויים להתאחד, עוד סיכויים לבטל את החומר, שהנשמה תתעלה ולהתחבר. וזאת, על ידי הצומות, נכנע החומר העכור,
ומתגברת הארת הנשמה, ועל ידי כך ממילא זוכים כל ישראל לאור השלום, ומתקנים חצינת חינם, שהוא היה כל סיבת החורבן. אבל אנחנו רואים שאנחנו מתענים, ארבע, ועוד ארבע, ועוד ארבע, ועוד ארבע, ועוד ארבע, ועדיין לא. כולם רצים הביתה לאכול. במקום שאחרי התענית יעשו ריקודים, וזה, אז כל אחד נפרד מחברו, ממהר. זה בתואנה שמחכים לו, וזה אשתו מחכה לו, וזה ילדים רעבים, וזה אני רעב, וזה חרחורת. איי, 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 תראו מה זה, אפשר להתאחד ולהתחבר והכל. ואז ואי בישורון מלך, לא כדאי. זה גם טוב, זה כיף, כולם ביחד וזה. החומר, החומר, תראו מה זה חומר, מה עושה החומר, יא ביי. נו, אולי נשכיל אנחנו לפחות, אולי כנישתה, אולי משהו, אולי נצליח לגאול את עם ישראל. אבל צריך להיות רציניים, רציניים, צריך להיות רציניים. ושמחת בימיך והיית אך שמח ושמחת בימיך והיית אך שמח ושמחת והיית אך שמח ושמחת והיית שמח ושמחת בימיך והיית אך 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 שמח. מחר אנחנו מסיימים את הספר, ומחר נגיד תפילה נפלאה לזכות לשלום ולאחדות. ברוכים תהיו. רבי חנניה בן גשי אומר.